בית המדרש לזכר יצחק וטליה אימא השם יקום דמם. היום אנחנו ביום 15 דברים אירעו ב-17 בתמוז. 5 דברים אירעו את אבותינו ב-17 בתמוז. נשתברו הלוחות ובטל התמיד ושרף הפסלמוס את התורה ועומד צלם הלוחו, צלם בהיכל ונלכדה העיר. המשנה מונה את נלכדה העיר כ-50 מתוכם כאחרון, והגמרא בכלל דנה עם הפסוק שכתוב שבתשעה לחודש קרה שהובקעה העיר, ואיך זה מסתדר עם המשנה. אז בתלמוד בבלי מתרץ שיש חילוק בין בית ראשון לבית שני, בית ראשון בתשעה בתמוז, בית שני ב-17 בתמוז, ובירושלמי כתוב קלקול חשבונות היה. באמת זה קרה ב-17 בתמוז, רק היה להם איזשהו בעיה בחישוב, היה להם טעות בלוחות והם חשבו שזה תשעה בתמוז. זה קלקול מאוד גדול, מי שקצת יודע, בתקופתם ודאי, בתקופתנו פחות חיים להסתכל על הירח, אבל לחשוב ביודעים בתמוז שזה תשעה לחודש זה קצת לא כל כך מסתדר. והירושלמי מביא שאפילו בחורבן הבית יכול להיות שהיה קלקול חשבונות, ויש צד שיש פסוק שכביכול בראש חודש אב חרב הבית. אז הירושלמי אומר גם אותו קלקול חשבונות, 8 ימים זז להם בחישוב. הנושא של י"ז בתמוז, מי שמתבונן, הקשר בין כל הדברים. נשתברו הלוחות, עם ישראל אחרי 40 יום ממתן תורה מקבל את הלוחות. היה אסור עגל, עגל הזהב, לא על זה האבלות, החלק של נשתברו הלוחות. התורה שקיבלנו מהר סיני היום נשבר. שרף הפוסטמוס את התורה, עוד פעם התורה נשרפת. התבונן סתם במשך השנים, היה הרבה רשעים ששרפו לנו את התורה, מה בדיוק היה בי"ז בתמוז? ובטל התמיד ועומד צלם בהיכל זה הפרעה גם בשמירת התורה והמצוות. והובקעה העיר זה חלק מהחורבן ששייך לתשעה באב. אם נוסיף להובקעה העיר את העניין הזה של קלקול חשבונות, אז נוסף פה דבר באמת, שעם ישראל ביום הזה קרה הניתוק הראשון מהקדוש ברוך הוא, מהתורה, שהוא גרם לניתוק הסופי של עם ישראל מבית המקדש ומארץ ישראל בכלל. החורבן של היום הזה, החורבן שאנחנו מתאבלים, ועל החלק שאנחנו התרחקנו מעל התורה, והתפקיד שלנו זה לחזור אליה, לתורה ולמצוות. מה חוזרים? חוזרים לכאן. פה נמצאים הלוחות השבורים, אבל לידם יש את הלוחות השלמים. אנחנו חוזרים. חוזרים לאיפה? ללוחות השבורים, אבל ללוחות השלמים. שרף הפוסטמוס את התורה, אבל ליד ארון הברית מונח ספר התורה. אנחנו חוזרים עם ספר התורה. ואנחנו רוצים ומתחננים ומתכוננים גם להסיר את הצלם מההיכל ולהחזיר את התמיד. כל דבר, יש לנו, זה הרבה שלבים, אבל אנחנו כל הזמן עובדים בשביל העניין הזה. באנו לפה בשביל לתקן. מעניין שבספר התורה היום, קריאת התורה הזה מתחיל בתפילת משה, את החלק של חטא העגל נהגו לדלג, שבמנהג האיטליאני ב-17 בתמוז היום קוראים את כל הקריאה הארוכה, קוראים את כל מעשה העגל, אבל את החלק של התיקון אנחנו כן קוראים. קוראים מתוך ספר התורה את התיקון שזה פסול לך שתי לוחות אבנים, שני לוחות אבנים כראשונים. התיקון הזה, ואנחנו באים לפה, אנחנו באים לתקן את החורבן הזה, והקדוש ברוך הוא יעזור שנצליח בידינו להחזיר עבודת תמיד ששחר. אז
בדיוק השבוע אנחנו קוראים לזה גם בפרשה, את פרשת התמיד, נזכה להחזיר את עבודת תמיד ששחר למקומה במהרה בימינו אמן.